היום הזה חזרנו, ואנחנו אומרים שלום ולילה טוב לדוקטור טל פאבל. שלום לך. טוב. פתחנו השבוע את העיתון, שמענו שהמאגר הביומטרי בהודו נפרץ, והאמת היא, כאזרח ישראלי שפרטיו מופיעים במאגר הזה, קצת הייתי מודאג. טוב, אז בואו נחלק את זה לשניים. סיפור המעשה, בתחילת השבוע באמת דווח על כך בתקשורת פה בארץ, שמאגר נתונים, התחלה דיברו על מאגר נתונים בהודו עם מיליארד רשומות, לא בדיוק נפרץ על ידי האקרים, אבל המידע שלו דלף החוצה בצורה מאוד מאוד ביזרית, שעיתונאים הצליחו, פשוט שילמו לבן אדם שהיה לו פרטי גישה, אחראי למערכת, סכום אבסורד של $10, וקיבלו פרטי גישה למאגר הזה, שמשתמש בסיסמה, וכמובן כך יכולו להוציא נתונים החוצה, כל שרצו. כעבור מספר ימים, במהלך השבוע, נודע ש... זה לא סתם מאגר, אלא המאגר הביומטרי ההודי, בצורה כזאת או אחרת, סוג של מאגר ביומטרי. זה לא מיליארד, אלא מיליארד נקודה שתיים, ומתברר שזה המאגר המאגר המידע הגדול ביותר בעולם. מיליארד נקודה שתיים. שכמה הוא דומה מבחינת המרכיבים שלו למאגר הישראלי שאנחנו מכירים? שאלה טובה, כי השאלה היא מה יש שם. אז לפי הדיווחים מדובר על נתונים מנהלתיים, כלומר הפרטים הבסיסיים שלנו, וככל הנראה גם סוג של נתונים ביומטריים כאלה ואחרים. ההודים טוענים שמה שנלקח משם זה אותם נתונים מנהלתיים שלנו. העניין הוא כזה של א', האם הם באמת יודעים מה נלקח? יכול שנלקחו נתונים ביומטריים ואנחנו לא יודעים מזה. כלומר, נלקח מבחינת, הייתה אפשרות גישה לנתונים האלה. דבר שני, יכול להיות שהם אפילו לא יודעים או שהם כן יודעים ולא אומרים. עכשיו, מה שזה צריך לה... אתה יודע, הסוג של לתת לנו איזה נורת הזהרה, זה לא בהכרח המקום הזה שמחר בבוקר המאגר ביומטרי או כל מאגר אחר בארץ ייפרץ. אבל אחד מה שאנחנו צריכים לזכור זה, והמאגר ההודי הזה הוא דוגמה לכך, א', נתונים נאספים מדי יום ביומו, ב', הם נשמרים, ג', דינו של כמעט כל מאגר, להגיע בסופו של דבר לגורם חיצוני. בין אם זה בשגגה על ידי עובד שמסר נתונים, אתה יודע, לא טוב, בצורה אני מושת. אני מוכרח לומר שאני לא, אני לא יותר רגוע בסיום השיחה הזאת, אבל כן. מה לעשות, זה התפקיד שלך. טוב, טל, דיברנו כאן לא מעט במהלך השבוע, גם היום למעשה, על דפי פייסבוק שנמחקים, ובכל זאת נשארים סימנים ברשת, אפרופו החוקר הפרטי, שתיעד את יאיר נתניהו והדף שלו נמחק, אבל נשארו סימנים. אני חייב לספר לך שאתה יודע, במהלך השבוע נשאלתי על ידי עמית, הוא ביקש, אמר לי, תקשיב, הילד שבמידה, במקרה פתח עמוד פייסבוק, ואני רוצה למחוק אותו. הלכתי ופשפשתי, ובצורה אינטואיטיבית מצאתי את המקום של איך להשבית עמוד פייסבוק, דיאקטיבית. אבל המקום של... דייקתי ולהפוך אותו ללא פעיל. בדיוק, להשבית עמוד שכזה. אבל לא למחוק. זהו, והמקום של באמת למחוק עמוד פייסבוק, הייתי די צריך לפשפש שם כדי למצוא איך למחוק אותו. לגמרי, to delete. אבל גם כשמצאתי איך למחוק, לפחות לפי מה שאני ראיתי, הטענה היא שתשמע, אנחנו נמחק את העמוד שלך, אבל אנחנו לא נמחק את זה במאת האחוזים. עדיין... יש נתונים כאלה ואחרים, או פעילות מסוימת שלך שתישמר. מה שלוקח אותנו בחזרה למה שפתחנו בו, שנתונים נספים, נתונים משמרים, לא בהכרח נתונים נמחקים, ואנחנו צריכים לקחת את הלקח הזה, שמי שעה שאנחנו כתבנו משהו, פרסמנו משהו, לא בהכרח יש לנו שליטה עליו. דוקטור טל פאבל, תודה רבה. תודה לך. טוב.